שלום חברים, הפעם ניתן את השאלה הבאה. האם יכול להיות שכל האנשים בעולם, כולם ללא יוצא מן הכלל, יחשבו על משהו מסוים שהוא הגיוני וחכם, כולם ללא יוצא מן הכלל, ואף על פי כן, למרות שכולם יחשבו את זה שזה הגיוני וחכם, עדיין זה תהיה שטות מוחלטת? האם יכול להיות שכולם טועים? יכול להיות מצב שכולם טועים? האם יכול להיות שיהיה מצב שכולם מחשבו שמשהו מסוים הוא נכון, ומרוב שכולם מחשבו שזה נכון, אפילו הם לא ידעו שהם חושבים שזה נכון, כי לא יהיה מישהו שלא יסכים איתם? אז ברגע שיש מחשבה שהיא בקונצנזוס של 100% מהאנשים, אז אפילו אנשים לא יודעים שהם חושבים את המחשבה הזאת, כי אף אחד לא חושב שהיא לא נכונה. אבל האם יכולה להיות מחשבה שכל האנשים בעולם יהיו בטוחים ב-100% שהיא נכונה, ב-100% בטוחים שהיא נכונה, 100% מהאנשים, אף על פי כן היא לא תהיה נכונה? אז במובן מסוים זה לא יכול להיות. מה הסיכוי שכולם יחשבו מחשבה והיא לא תהיה נכונה, נכון? אבל תחשבו בהיגיון מכיוון אחר. קחו לדוגמה את הדתיים. הדתיים יש להם את הסיפור שלהם על אלוהים, ומאמינים בו, ויש להם את התורה ואת הרבנים ואת הסיפורים ואת כל הסיפורים, סיפורי סיפורים. אנשים קיימים בבוקר ויש להם חבר דמיוני ומאמינים בו ומדברים איתו ומשתחווים לו ועושים לו, והוא עשה לי והוא ישמור עליי וזה, יש להם בנו איזה חבר דמיוני ומאמינים בו. האם יכול להיות שכל הדתיים טועים? וזה לא תגיד טעות קטנה, יש להם ספרים שלמים על הסיפור הזה. יכול להיות שכולם טועים? יכול להיות שכולם טועים. למה הם טועים זאת שלה, אבל יכול להיות שכולם טועים. אולי הם טועים. בוא נסתכל על זה מהכיוון ההפוך. נגיד שאתה בן אדם דתי, תחשוב רגע אחד על החילונים, שאין להם מושג מכלום, אין להם מושג משבת ומתורה ובמצוות וזה. כל החילונים טועים? כן, כולם טועים. עכשיו בוא תחשוב על המוסלמים. מה, כל המוסלמים טועים? כן, כל המוסלמים טועים. עכשיו בוא תחשוב על הנוצרים. אם אתה מוסלמי ואתה חושב על היהודים ועל הנוצרים, אז מה, כל העולם חוץ המוסלמים טועים? כן, כולם טועים. נכון? זאת אומרת שההבנה שיכולה להיות אוכלוסייה בעולם של מיליארדי אנשים שהם טועים היא הגיונית. אז אם יכול להיות שמיליארד אנשים בעולם טועים, למה שלא יכול להיות שכל העולם טועים? זאת אומרת, עוד פעם, יש מחשבה שאומרת, מה, כולם טועים? כולם ללא קוט, כולם טועים? אבל למה לא בעצם? אם יכול להיות שבן אדם אחד טועה, זה יכול להיות? יכול להיות. ויכול להיות שכל המוסלמים טועים? שהם מאמינים שמוחמד עלה השמיים על סוס? יכול להיות. מה, הם משוגעים? נכון? זה לא באמת קרה, נכון? וזה שמשה רבנו הקה את הסלע ויצא מים, זה קרה, זה הגיוני, כי זה אלוהים שלנו, נכון? וזה שישו הלך על המים, זה לא הגיוני, הם טועים, והם טועים, כולם טועים חוץ ממך, נכון? כשאתה בקבוצה, זאת אומרת, כל מי שלא חושב כמוני הוא טועה, כל השמאלנים טועים, בוגדים, נבלות, כל הימנים טועים, גזענים, נאצים, נכון? אבל אם אתה מבין שקבוצה גדולה יכולה לטעות, קח בחשבון שיכול להיות שגם כולם טועים, ויכול להיות שגם אתה טועה. ותחשבו על זה. בדן נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב כולם טועים, משוגע או חכם, אמונה, הטלת ספק, מי צודק, דברים כאלה, ולקבל מדן נוסף, שיהיה בהצלחה.